20 years ago, Rev Oren Levy was a young father and a Kiruv activist in the Beis Yisrael neighborhood of Yerushalayim. It was one Erev Shabbos, and the yeshiva where Rev Oren Levy was teaching in was hosting a bar mitzvah, and many families came in to join in the celebration. אני יום שישי מחכה למשפחות, המשפחות מגיעות. בערך 20 דקות לפני שבת מגיעה המשפחה. Shimon Ilan and his family had never kept Shabbos up until that point, and this was going to be the very first Shabbos experience of their lives. לא אהבתי את המקום. אני אגיד לך את האמת, מיטות מברזל ושירותים ל-30 איש, ואני אמרתי להם, בוא, אני לא נשאר פה. He went back to the car, was about to pull away, when Rav Oren Levy noticed him, and instinctively, he did the unthinkable. נכנסתי לאוטו שלו, שמתי חגורה, אמרתי לו, אני נוסע איתך. אמר לי, תשמע, אני מבטיח לך שיהיה לך שבת, שבת ממש, שבת של קדושה, שבת שלא עברת, בחיים לא עברת שבת כזו. אני בטוח שהולך להיות שבת שלא נשכר בחיים, גם אני וגם אתה. אמרתי לו, תשמע, אני לא נשאר פה, אני רוצה ללכת מפה, לא רוצה להישאר פה. ושם הוא שוב פונה אליי ואומר לי, אני מבקש, תרד, אני נוסע. אמרתי לו, אין מצב שאני יורד, תיקח אותי איתך, אני בא איתך. ואמרתי לו, אתה יודע מה, אני מכבד אותך, בוא, אני נשאר. סגרתי את האוטו, אמרתי לכולם, בואו, נתארח, נעשה שבת. They had the most uplifting Shabbos. היה שבת של קדושה, כאילו נכנסת לעולם אחר. They went to the Toldos Arna Rebbe's Tish Friday night. They went to the Slonim Rebbe's Tish. They went to Rav Yitzchak Kaduri, who was in the neighborhood that Shabbos. They got a bracha from him. רואים את הדמעות בעיניים ואת השמחה שפתאום אורו עיניהם לראות שבת כזאת יפה וכולם שרים ושמחים. Fast forward to Matzah Shabbos, 7 p.m. Everybody's coming home from Shul, from Meiriv. Women and children are playing on the street. הורדתי את עצמי לתא המטען, ואז בום. פתאום היה פיצוץ חזק. בום! ערב בחדשות, 21 הרוגים, חיילים ואזרחים, בהם ילדים ותינוקות, בתוך יממה אחת בלבד של טרור. A terrorist detonated a 50 kilogram bomb, killing 9 yidden on the spot and injuring 50 others. ופתאום היה שקט רוגע של כמה שניות, ואז התחיל הבלגן. הכל מסביב רעש ואש וריח של שרוף. 8 of those 9 who were killed were from that family who was celebrating the bar mitzvah. The matriarch of the family, Safta Chana, famously said at the time, תגידו לקדוש ברוך הוא שחנה נתנה לו שבעה, אני חנה מראשון לציון נתתי לו שמונה. Tragically, as Shimon Ilan's very first Shabbos came to an end, he lost two of his children. אני מסתכל על הרצפה, כולי מדמם, אני מרים את הראש, רואה ידיים, רגליים זרוקים על החלון. אשתי מאי רצה לאוריה, תפסה אותה, היא מתה לה בידיים. ואני תופסת לי דור, והוא נהרג לי במקום, נרצח לי במקום. At the time of the blast, Rev Oren Levy and his wife, who was holding their six-month-old son, Shimon Levy, were standing outside saying goodbye to their guests who were leaving. אשתי נפלה, ושימון התגלגל, התגלגל, התגלגל שהוא נכנס מתחת לאוטו. Fortunately, a Yid by the name of Bensi Oring, who lived right across the street, heard the blast and saw the explosion. He came running over immediately and saw this baby lying there under the car, grabbed him out from beneath the car, and as soon as he took him out, the car burst into flames, and he saved his life. When Rav Oren Levy was in the hospital, he heard the news that Shimon Ilan lost two of his children. He was devastated, and he had to make the most difficult visit of his life. He had to go pay a shiva call to the very Yid who he convinced to stay for Shabbos and promised him the world if he stayed for Shabbos, only for it to end in such a horrendous tragedy. אני חשבתי שאולי שהוא יראה אותי, הוא אולי יצעק עליי, אולי יאשים אותי שחד ושלום שזה בגללי, יגיד לי למה השארת אותי. ואמרתי, אני הולך, יהיה מה שיהיה. He came into the apartment in Rishon LeZion, and there were dozens of people surrounding Shimon Ilan. שתי הקריות של הילדים שלו, קרית אחת של הבן, של עידו זכרונו לברכה, וקרית אחת של אוריה, וככה מחזיק אותם. חיפשתי את הבן שלי, הבן שלי, שאני חולה עליו בגילך, אני חולה. התחלתי לבכות, ירד לי דמעות, התרגשתי מזה מאוד. אז בעצם שמעון רואה אותי, מסתכל עליי, אני מסתכל עליו, הוא קם, לקראתי, ובעצם הוא בא והוא מחבק אותי, אני מחבק אותו, אני ממלמל שאני מצטער, הוא אומר לי, על מה אתה מצטער? הכל מהשמיים. אני יודע שהכל מהשמיים. ואמרתי לו, אני מקבל הכל באהבה, זה לא אתה, זה בורא עולם, החליט ככה שאתה תהיה השליח שלי,
ותרצה שאני אשאר ואני מקבל הכל באהבה, אמרתי לו. הוא אומר לי, אני רוצה לבקש ממך בקשה. מהיום הזה אנחנו משפחה. אמרתי לו, אמן. And in that moment, these two special Yidden went from being complete strangers before Shabbos to becoming friends over Shabbos to then becoming family, brothers, after the tragedy on Matzah Shabbos. אני לא הכרתי את שמעון כמו שהכרתי אותו אחרי זה. ראיתי כמה יהודי בעל נפש וכמה זה יהודי עם תעצומות נפש שאי אפשר... להסביר. As the years went by, the little baby, the 6-month-old Shimon Levy, who survived the attack miraculously, discovered that he has a love for music. Every opportunity he had, he would grab a microphone and sing. And as he was watching his father and Shimon Ilan's friendship grow stronger and stronger, he wanted to share their story and their unshakable faith with the world. אנחנו גיבורים. אנחנו לא נשברים. אותו מחבל רצה לגרום לשסע ולפירוד בעם, אנחנו נגרום לאחדות, לשמחה, לאהבה. And one day he came across the words of the Pele Yoetz, where he writes that a person has to believe with complete faith שאין דבר רע יורד מן השמיים. נכון, זה נראה אולי רע, זה קושי, זה כואב, זה מכאיב, זה מייסר, אבל אין דבר רע. ברגע שאתה מבין, אתה נכנס לתובנה הזאת של אין דבר רע, אז מגיע כי הכל לטובה. And he felt that Yaakov Shweki, with his phenomenal voice and his worldwide reach, can do this nigun justice and infuse the hearts of Am Yisrael with the chizik that we need. מה הסיכויים שיעקב שווקי יבוא וישיר איתי? מה הסיכויים? אנשים לא מאמינים. Well, it turns out that Shimon Ilan had introduced his father Rav Aaron Levy to Tamir Tzur, a very talented producer and musical arranger. And without Shimon Levy knowing, he sent the song to Yaakov Shweki. אחד אבא שלי אומר לי, שמעון, אנחנו הולכים לתמיר, יש שם איזשהו שיעור, אני מבקש ממך תבוא, לבוש יפה, תבוא זה. אני נכנס, אני רואה את יעקב שווקי יושב שם על הספה, עם הפלא יועץ. שמעון, אני בדיוק משמיע ליעקב את השיר החדש שאנחנו עובדים. יש איזה שיר חדש שאנחנו עובדים וזה, אז אם אתה רוצה על הדרך, תשמע גם אתה. יש לי אוקיי. אני שומע את הפתיחה של השיר, אני שומע את עצמי, פותח. וזה כלל גדול, גדול בעולם, שנחשוב ונאמין באמונה, באמונה שלמה. וזה כלל גדול, גדול בעולם, שנחשוב ונאמין באמונה, אמונה שלמה. אני עכשיו שומע את זה והלב שלי פשוט אי אפשר להסביר מה קורה לבחור בן 20. אתה יודע, אמרתי ליעקב, לא היה לי מילים לדבר. אני במוזיקה לא יודע כמה שנים, מיד ששמעתי את השיר, אני חושב כמה שניות אחרי זה אמרתי, שומע את הטהרה, שבאמת שומע את הפשטות, שומע את הכוונה למילים, שבאמת הכל לטובה. אני היום חי בנס. יעקב ראה את זה, הוא אמר לי, אין יותר ראוי ממך לבוא להגיד לעולם שאין דבר רע יורד מן השמיים. אין דבר רע יורד מן השמיים, יורד רק דברים טובים. ולדעת איך להילחם בחיים. לדעת שהילדים שלי נמצאים מתחת כיסא מלכות של בורא עולם. ולדעת שהחזרנו את הפיקדון. ולדעת להיות תמיד בשמחה. אין דבר רע, אין דבר רע יורד מן השמיים. אין דבר רע, אין דבר רע יורד מן השמיים. אין דבר רע כי הכל, הכל לטובה. אין דבר רע כי הכל, הכל לטובה.